בית ונוס, פה הייתה הנגריה הגדולה של ההנהגה הראשית של שרונה, בית האלמנות, לא יודע מי ולהלמינה שזה בית האלמנה, המבנה הקרוב אלינו. בית המורה המקומי, וכאן אפשר לראות משהו בסגנון של דיור מוגן, או בית ההורים הוותיקים של שרונה לאחר ימים, זה המקום. והנהלה של שרונה, של גינדי, יושבת במבנה המוקסים באופק הקרוב, אפשר לראות אותו בין העצים, בית הרינג. הלשכת הסעד, משרד הסעד יותר נכון, משרד האוצר, ודברים אחרים, ובאופק הקרוב, חוב הארבעה, חנייה, ועוד רבים טובים ויפים, מסעדות ואטרקציות. אז שניפגש בטיול הבא בשרונה, איפה נחמיאס, בכיף.